בהרצאה שלי למעשה אני אנסה להראות כיצד הנוכחות האיראנית בתוך הסכסוך הפנים פלסטיני באה לידי ביטוי כאשר יש לה שני ממדים שיבחנו בהרצאה הזאת הראשון למעשה זה כיצד היא משתקפת, כיצד היא נתפסת, בעיקר על ידי בני הדור הצעיר שעליהם מתנהל המאבק למעשה בין פת"ח וחמאס על הכשרת הלבבות על הגיוס הפוליטי לדור הבא ותוך כדי בחינה של האופציה הזאתי גם כן ניגע כיצד הנוכחות האיראנית באה לידי ביטוי באופן פרקטי. כדי להבין את uh, עומק התופעה צריך קצת לעמוד על הממדים ההיסטוריים. למעשה בין המהפכה הפלסטינית, ודרך אגב אם מדברים על טרימינולוגיה פוליטית, המהפכה הפלסטינית או ההתנגדות, עמוקה הוא אמר גם כן עברה איזשהו שינוי. אם פעם בשנות ה-70 ההתנגדות הפלסטינית הייתה למעשה שם נרדף לאשף, היום ההתנגדות כולנו יודעים היא שייכת לגוש האסלאמי, לאו דווקא הפלסטיני כל מי שמנהל התנגדות מול ישראל, חזבאללה, לבנונית, חמאס וכולי. אבל התנגדות הפלסטינית של שנות ה-70, תחת uh, שליטתו הבלתי מעוררת של הפתח, למעשה כבר הייתה בעלת קשרים צבאיים, פוליטיים חברתיים, עם גורמי אופוזיציה איראנים. שנות ה-70, ארגונים איראנים שונים, כמו המוז'הדין חלק, מהכיוון המרקסיסט-אסלאמיסטי, uh, התאמנו במחנות uh, האימונים של הפתח, בעיקר בבקעה. ארגונים אחרים כמו עפדה יונחלק יותר שייכים לצד השמאלי של המפה הפוליטית באיראן מצאו בעלי ברית במחנות האימונים של החזית העממית והחזית הדמוקרטית שנות ה-70 אם אתם זוכרים את רוח התקופה אז למעשה התנועה הלאומית הפלסטינית אש"ף חיפשת את המימד של הלגיטימיזציה הלגיטימצ... בעיני העולם לנוכחות שלו לנוכחות הפוליטית ולמעשים הצבאיים שלו חלק מאותה לגיטימיזציה ניתנה לו על ידי האימאם חומייני שהצדיק את ה... פעולה שלו לגבי העולם האסלאמי. 74 חומני נותן לערפאת פתווה שמכריזה על, מלחמת, אה, על מלחמתו מאבקו של הפתח מול ישראל כג'יהאד. היחסים בין השניים, אם אנחנו קצת עוסקים עוד אה, בממד ההיסטורי, היו טובים, אדוקים, פברואר 1980 לאחר המהפכה האיראנית. אה, ערפאת הוא המנהיג הערבי או המנהיג הזר הראשון שמגיע לבקר את... אה, חומייני בטהרן השגרירות הישראלית למעשה נכבשת על ידי משמרות המהפכה הופכת להיות באותו היום לשגרירות פלסטין בין הצדדים נרקם איזשהו תור זהב מאוד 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 קצר שמשתנה כאשר פורצת מלחמת איראן עיראק וערפאת מצט... נדרש למעשה לבחור צד האם לתמוך באיראנים האם לתמוך באיראקים בסופו של דבר על אף הסימפתיה שהייתה לו לאיראנים על בסיס הזהות האסלאמית, ערפאת גם כן אסור לשכוח, היה סגן יושב ראש הליגה האסלאמית, הוא בוחר לבחור בצד העיראקי בשל הזהות הערבית. מכאן ואילך מתחילים להידרדר היחסים, האיראנים מחפשים בני תמיכה, בני חסות חדשים, מוצאים את הבני חסות בדמות ארגון הג'יהאד האסלאמי, הג'יהאד האסלאמי למעשה מימיו הראשונים בתחילת שנות ה-80 גילה סימפתיה ואהדה Uh, לאיראן למהפכה האסלאמית ולשיעה באופן כללי כמודל של התנגדות ואקטיביזם אחד מרווי המכר במרכאות שפרסמו את תופעת הג'יהאד האסלאמי בעזה היה ספרון מאוד ידוע של עבד אל עזיז של סליחה לא של עבד אל עזיז עבדו של פתחי שקאקי שדיבר על uh, uh, האלמנטים החיובים במהפכה השיעית באיראן ובתופעת הג'יהאד הנובעת ממנה בסופו של דבר, כדי לקצר את כל הממד ההיסטורי, חתימת הסכמי אוסלו, איראן מחרימה למעשה את אש"ף, האיש החזק בטהרן הופך להיות נציג חמאס, שממלא את מקומו של שגריר אש"ף, עדיין יש איזושהי נציגות, היא יותר סמלית, לא בעלת איזושהי, בעלת איזושהי אפשרויות להשפיע או לתכנן מהלכים, או נתפסת כנציגות אסטרטגית ומכאן אני לוקח אתכם קדימה לשנת 2005, אחרי שהבנו קצת את הממד ההיסטורי של התופעה, אה, כאשר מתחלפים למעשה חילופי שלטון בתנועת החמאס, שייח' אחמד יאסין מחוסל, יורשו עבד אל עזיז רנטיסי לא שורד יותר מחודש, ודמות המפתח בהובלת הנהגת התנועה הופכת להיות חאלד משעל. למעשה תחת שלטונו של אחמד יאסין תנועת החמאס הקפידה לסגור את שעריה עד כמה שהיא החלה בפני השפעה איראנית מקורות המימון, בעיקר המימון הכספי, הגיעו ממדינות המפרץ המדינות הסוניות, סעודיה, כוריית, אמירויות, קרנות, אירופה, ארצות הברית הכסף מהמפרץ הגיע כמובן בגלל הטעות הטראגית של ערפאת מבחינתו ב-1991 כאשר הוא בוחר לתמוך בסדאם חוסיין שוב בפעם השנייה מול מדינות המפרץ, מול ערב הסעודית, כוריית, אותן מדינות לא סלחו לו דרך אגב, הפשרה אם אנחנו עדיין באזור המפרץ, הפשרה בין כווית לאש"ף נעשתה רק לאחר מותו של ערפאת, כלומר החרם של כווית, ערב הסעודית פחות, של כווית יותר על אש"ף היה בעיקר חרם פרסונלי, אישי, נגד ערפאת, וכווית הסכימה לקבל את אבו מאזן, אבו מאזן ביקר בפעמיים במהלך שנת 2009, על מנת לנסות לצנן את היחסים, לבנות איזשהו עידן חדש. שייח' יאסין היה דמות תיאולוגית. הוא חסם את השערים בפני מעורבות איראנית ישירה, פעילה, בגלל אותה סיבה של העולם הסוני מול העולם השיעי, הוא הבין שבעל המאה בסופו של דבר יכול להיות גם בעל הדעה. ח'אלד משעל הוא מנהיג פוליטי מסוג אחר. תועלתן נוקד בריאל פוליטיקס. בסופו של דבר הוא מבין שכדי לשמר את שלטונו, לבצר את מעמדו כאשר חזק בתנועה, הוא צריך לשלוט בשני ממדים. שליטה מוחלטת על uh, הזרוע הצבאית, ושליטה מוחלטת על הזרוע הצבאית מושגת כמובן על ידי שליטה בערוץ הכספי, מימון, ליצול לבאות דה the end of the day. Um, אלה קווים שמנחים את ח'אלד משעל, צריך לזכור גם שהוא פועל בחוץ, מחוץ לשטחים הפלסטינים, מקום מושבו דמשק, סוריה, שם נרקמה הברית הקדושה הזאתי בין uh, חמאס לאיראן, וכיום למעשה איראן היא העומק האסטרטגי של חמאס. Uh, את ההנחה הזאת למעשה, אני לא קובע מי שביטא אותה, מי שקבע אותה למעשה או מי שהביע אותה היה ראש ממשלת חמאס ברצועת עזה, אסמאעיל הנייה, שביקר באיראן 2008-2009, הוא זה שנתן את ההצעה כי איראן מהווה מבחינת חמאס היום עומק אסטרטגי, וכאשר הוא חזר לרצועה הוא חזר איתו גם כן עם איזושהי מתנה, בדמות של 60 מיליון דולר במזוודות. חאלד משעל מבחינת הזרם הלאומי הפלסטיני נתפס או מנסים לצייר אותו כמנהיג שלא פועל לטובת העם הפלסטיני, לא פועל לטובת בניין המדינה, לא פועל למען המהפכה, אלא פועל למען אינטרסים זרים או בשירותם של אדונים זרים. כדי להבין איך דמותו מצטיירת או כיצד האיראנים נתפסים בתוך המאבק הזה בין פת"ח וחמאס, אני אציג בפניכם כמה כרזות אה, שמקורן באתרי אינטרנט פורומים של אנשי הזרם הלאומי הפלסטיני, כלומר אנשי הפתח בעיקר, ובואו אנחנו נראה כיצד המשחק הזה של השחרת הצד השני וזיהויו עם האיראנים נעשה, אז קודם כל התמונה מאחוריי כולכם רואים שחאלד משעל נואם, הוא לא נואם כאשר לצידו נמצא הדגל הפלסטיני, בתקשורת, כן, הפתחאווית, התקשורת של הגדה המערבית, חאלד משעל יקפידו לצלם אותו כאשר הוא נואם שמאחוריו הדגל האיראני, כלומר הוא לא אחד משלנו. בתוך הערוצים הללו של האינטרנט, אותם פורומים, אפשר לראות ביטויים של מגמות שונות אם אנחנו מדברים על השחרה, השחרת דמות המנהיג. הכרוז הזה למעשה זו פרי יצירה של בחור צעיר, אה, סטודנט, פתחאווי, הוא נוהג מדי פעם אה, לייצר כרזות כאלה, להפיץ אותם בפורומים שונים באינטרנט. היום אפשר לדעת גם מי מייצר את הכרזות הללו. בדרך כלל הצעירים חותמים עליהם בכינוי שם בדוי. כן, זה חלק מיצירת הסטטוס שלהם בתוך המערכת הארגונית הווירטואלית. פה אתם רואים את ח'אלד משעל עם הכיתוב בהלול טהרן. בהלול משמעו בערבית ליצן, אבל לא סתם נבחרה המילה בהלול, זו מילה שחדרה לשפה הערבית מהשפה הפרסית. כלומר לא רק מציירים אותו כליצן, אלא משייכים אותו גם כן לזרים. הם הקפידו, היו יכולים לבחור במילה אחרת, מילים לא נבחרות סתם. אה, נעשה כאן איזשהו משחק מילים, אה, עוד משחק מילים מאוד משעשע, בעלול בערבית: בעלו טהרן אל דמעוי משעל אל פיתנה) משעל שם המשפחה, אבל גם מצית, מצית מלחמת האחים. כלומר מאשימים אותו בהצתת מלחמת האחים לטובת האינטרס הזר. של איראן, יש פה גם כן איזושהי קללה, נוותר עליה כרגע. כרזה אחרת שמופצת באותם אה, פורומים אה, היא כרזה שלמעשה מציירת או מציגה את מיליסיית אל-קסאם, כן, נוטפת הדמים, ככוח שפועל גם כן למען אינטרסים זרים, לא כוח פלסטיני. אם אתם רואים צד ימין למעלה את הסמל המוכר של עז דין אל-קסאם Ee, אני מקווה שאתם יכולים טיפה להתמקד עליו, נעשו כאן כמה שינויים פונטיים. אץ, סמליים יותר, נכון, גם פונטיים בתוך הכיתוב עצמו. על הדגל המפורסם של גדודי זעדין אל-קסאם כתובה בערבית השהדה, העדות שאין אלוהים מלבדי אללה. בדגל שמונח כאן לפניכם, השהדה הוחלפה במילה אחת, שיעה, מי שלא יכול לראות. לוחם אל-קסאם שבסמל המקורי מחזיק בידו את, הקירה, את הקוראן, מחזיק בידו כאן שוב את אותו ספר ירוק, רק במקום המילה קוראן נכתבה מילה אחרת על הספר, איראן. מעל כיפת הסלע, מי שעדיין לא הבין כאן את כל הרמזים הללו, כתוב בגדול טהראן. כלומר, עושים איזושהי דופליקציה לסמל, משתילים בו מסרים שונים, מסרים אחרים. וגם כן להכרזה עצמה מצורף כאן למעשה איזשהו שיר שמציג את אנשי אל-קסאם כמתחזים להיות מוסלמים, פועלים למען אינטרס זר ותוך כדי כך טובחים באחיהם המוסלמים. אז למעשה מי מרוויח לפי הזרם הלאומי מאותו סכסוך פנים פלסטיני? אנשי הפת"ח טוענים שאיראן ככל שמדד הדמים במלחמת האחים עולה, אתם יכולים לראות האיראנים משמינים, משמינים מנחת, האינטרס שלהם כן מתחזק, אתם יכולים לראות את אותו חץ בורסאי עולה למעלה על חשבון הגולגלות, השלדים, הגופות, הקבורות בעזה, ואם אתם מסתכלים טוב בצד ימין למטה, בין הגולגלות עדיין יש איזשהו סמן שביב של תקווה איזשהו ילד חי שמסתיר את פניו מאותו מוות, מזכיר לכם איזושהי קונוטציה ושואף לצאת מן המתים לעתיד אחר. טוב, התמונה הזאת קצת אה, מטושטשת, אה, אבל אם אנחנו מדברים על מגמות שצעירים מנסים לבטא אה, כדורגל, אנחנו על סיפו של המונדיאל, עומד להתחיל אוטוטו, אה, מה יותר פופולרי, נגיש ועוד מכדורגל. Uh, בכרזה הזאת למעשה אתם רואים את הנבחרת האיראנית במדים הלאומיים שלה כאשר רק במקום השחקנים נעשתה איזושהי עבודה בפוטושופ הפנים של השחקנים הוחלפו בדמותיהם, בדמותיהם של uh, המנהיגות הראשית של חמאס אפשר לזהות כאן את ח'אלד משעל, אסמאעיל הנייה, ח'ליל חייה, אחרים כאשר אם לא ברור לנו שהנבחרת האיראנית הלאומית היא ההנהגה הפוליטית של חמאס אם, זה, אם את הנקודה הזאת עדיין לא הבנו מה... Uh, כרזה עצמה אז אנחנו יכולים לראות מי המאמן שלה למטה שמריא לא על האוהדים אדון אחמדינג'אד בעצמו כן מאמן את הנבחרת הלאומית של איראן המורכבת ממנהגי חמאס צריך לזכור שהשיח הזה הוא פנים פלסטיניים כן הפרופוגנדה הזאת היא מיועדת פנימה לתוך החברה שבהפגנות של אנשי הפתח בעזה אחרי ההפיכה בינואר 2007 ההשתלטות הצבאית למעשה של חמאס על הרצועה כאשר הם היו נתקלים בכוחות הקרו אל תנפידיה, הכוח הביצועי של חמאס שהגיעה לפזר התקהלויות, מה שהם קוראים להן כן התקהלויות בלתי אסורות, הקריאות של תומכי הפת"ח והזרם הלאומי לעבר חיילי חמאס או אנשי הכוח הביצועי, אנשי המשטרה המיוחדת של חמאס, היו שיעה. כלומר, כל המסרים הללו של חמאס כמשרתת של איראן, הופנמו, נקלטו על ידי אותם צעירים, ובהפגנות, אם מישהו זוכר את הקריאות שהיו פעם מופנות כלפי חיילי צה"ל שהיו באים לפזר הפגנות, את הקריאות הללו, הקריאות הללו הם מוחלפו בקריאות שיעה כלפי חיילי אה, או שוטרי חמאס כאשר הכוונה כאן היא עוד פעם ברורה לשרת אות, לצייר אותם ככאלה שפועלים למען אינטרס אחר ולא סתם אינטרס אחר אינטרס דתי שונה מתוך המרחב הסוני אז קצת דיברנו על אותן uh, תופעות, אז קצת דיברנו על ההשתקפות של אותה תופעה, על, uh, השתקפות החברתית של אותה תופעה, בואו נראה כיצד הדברים האלה באים גם לידי ביטוי בפרקטיקה uh, וכיצד איראן למעשה מחולל טרור ומנסה להכווין אותו דה uh, פקטו. אז איראן לא רק uh, מצטיירת כאחת שכזו ולא רק פועלת גם בתמיכה פוליטית uh, והסברתית כלפי הפלסטינים אלא גם מאמנת ומחמשת את כוחותיו של יזעדין אל-קסאם. המקרה שאני הולך אה, לתאר לפניכם בפרוט פרוט מצביע על הנקודה הזאת. רבותיי, זה לא החל בשנת 2006, זה לא החל בשנת 2001, כאשר איראן ניסתה גם לחמש או להכווין חוליות של אנשי פת"ח, מגדודי חללי אל אקסה איראן ניסתה באופן שיטתי ליצור לתומכים כחלק ממדיניות החוץ שלה, שדוגלת בעיצור מהפכה. Um, והמחשבה הזאת של ייצור דור חדש של מפקדים, של אנשי צבא שיושפעו ממנה או יישמעו לפקודתה החל כבר בשנות התשעים. בין 1995 ל-1998 uh, שלושה פעילי חמאס מרכזיים, אסמאעיל אל-ג'עברי, מוחמד חלף וח'לד חזראללה, אומנו um, למעשה באקדמיה הצבאית האירנית בצפון טהרן. השלושה גויסו כאשר הם היו Uh, מחוץ לשטחים הפלסטינים, אסמאל אלג'אברי היה בסודאן, uh, לדוגמה נוצר איתם שם קשר דרך מפקדת חמאס בסוריה, מי שהכווין יצר את הקשר זה uh, שייח עז א-דין, uh, שייח חליל, ממגורשי מרג'ה זור ב-1992 שנשאר בדמשק ומשם עסק בהכוונת פעילות צבאית. הנקודה החשובה כאן כדי להראות עד כמה איראן מעורבת דה פקטו בהפעלה הזאת, היא, היא איראן יצרה להם סיפור כיסוי. של יצאה מהשטחים כסטודנטים, עם ויזות מזויפות, עם אישורי לימודים מזויפים כאשר הם חזרו בחזרה לשטחים הפלסטינים. אחרי ההכשרה הצבאית שנמשכה כשלוש שנים ולוותה גם בהכשרה חברתית ובדוקטורניזציה פוליטית, כלומר, מעבר להכשרה הצבאית, הם למדו בין שישה לשמונה חודשים פרסית באולפן בעיר כאוזין, אני מקווה שיגיד כאוזין, כאוזין, איך? עזבין. אמרת. <laughs> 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 ולאחר שהם סיימו את האולפנה של לימוד השפה, את ההכשרה הצבאית, קורס קצינים, לוחמת שטח, לוחמת מבצעים מיוחדים וכל מה שקשור, הם גם עברו סדרה של לימודי דת. במהלך סדרת ההכשרה הזאת, הם למדו גם מתמטיקה, גם פיזיקה מצד אחד, אבל מצד שני הם גם עסקו בלימודי דת, לימודי שיעה, רבותיי, שיעה, חלק מייצור המהפכה. ניסו לבצע שם איזושהי שטיפת מוח וכמובן שיעורים רבים על האידיאולוגיה של המהפכה האסלאמית ועל המהפכה האיראנית בקונטקסט יותר כללי. חמאס הייתה מודעה, מודעת למעשה לכך שהם עוברים איזושהי הטפת נקרא לזה שטיפת מוח שיעית שם במסגרת ה... דוקטורניזציה חברתית, הם שלחו להם גם אנשים שלהם שייתנו להם שיעורים, אה, שיעורי דת אה, ויחזקו אותם, עוד פעם אותו שייח' איז א-דין שחליל היה זה שנשלח, הייתם במשך שלושה חודשים, תוך כדי הכשרה צבאית הם גם נפגשו אה, עם כל הבכירים הצבאיים, של אה, סליחה המדיניים של חמאס, אה, כמו חאלד משעל ואחרים. בסופו של דבר החוליה הזאת חוזרת לשטחים הפלסטינים ב-1999, מרץ אפריל. נלכדת על ידי שירותי הביטחון הישראלים לאחר שהמצב שלהם נחשף היו עוד שני חברים בחוליה שלא חזרו והמשיכו או ניסו להכווין את פעילות חמאס פעילות הטרור של חמאס מחוץ לארץ אם אנחנו מדברים על כך שפתח למעשה צובעת את חמאס מבחינת התעמולה שלה כזאת שמשתפת פעולה עם העולם השיעי היא משרתת את האינטרסים של האחר של הזר, גם חמאס מנסה לענות לפתח באותה מטבע, כאשר אם כאן הכיוון של פתח הולך לצד השיעי, אז חמאס מנסה למעשה לצבוע את פתח בצבעים של משתפי פעולה עם המערב, עם האמריקאים. שוב אתם יכולים לראות כאן האינטרנט משחק תפקיד מרכזי, והקרב הוא באמת על הצעירים, כי הצעירים זה המנוע שיניע את שתי התנועות בקרב העת... העתידי. זה לא רק קרב על כוח פוליטי, אלא למעשה על דמותה של החברה הפלסטינית. התשובה של חמאס לפתח היא אתם המשתפי פעולה של המערב, פה אתם יכולים לראות את אחת מהכרזות שלהם, שהיא למעשה המסנג'ר המדומיין של אבו מאזן, הנשיא הפלסטיני, אם אתם מסתכלים על הסטטוס תראו עד כמה הם מתוחכמים, הסטטוס שלו הוא ביר ההדבק, -right הוא לא נמצא איתנו, הוא לא כאן כרגע, כלומר אין נשיא בפלסטין, אין אבי בעירו הסטטוס, אה, השורת סטטוס שלו, האמירה שלו זה נעם ללסטיטן ולדאולת ישראל, לא ללמוכוומה ולסווריח. כלומר, כן להתנחלויות ולמדינת ישראל, ולא להתנגדות ולטילים. צד אחד פונה לכיוון הנושא השיש, צד שני פונה להתנגדות. אה, סליחה, לשיתוף פועל עם ישראל. חמאס בכל זאת מנסה לצייר את עצמה כתנועה פוריטנית טהורה. בתמונות שמייצרת לציבור אתם יכולים פה לראות את שייח' אסמאעיל הנייה מבקר את משפחות העניים בחודש הרמדאן זאת המולה הנגדית חיובית מולם אבו מאזן כן המתקפות הן אישיות נפגש עם קונדוליסה רייס אתם יכולים לראות גם מגע בין השניים חילופי נשיקות אני לא צריך עוד פעם להזכיר לכם שבמרחב האסלאמי גבר נוגע באישה נשיקות מהקונוטציה מה רמיזות מיניות ומול העניין של שיתוף פעולה אה, בין, איראן וחמאס, אה, בין איראן וחמאס עם קונוטציה שיעית חמאס מנסה לצייר את אבו מאזן כאדם שירד מנכסיו וכל מה שנשאר לו למעשה כדי להסתיר את בושתו זה להסתיר את ערוותו זו יונת השלום שנמרתה מול ההתנגדות שהיא מציגה לסיכום אני אציג לכם את הכרזה הזאת שמציירת את האפשרות להגיע לפיוס פנים פלסטיני וכמו שאתם רואים הפערים מאוד מאוד רחבים בין שני הצדדים כדרך ללא מוצא, טריק מסדוד. על ידי מי הדרך חסומה? אתם יכולים לראות בעצמכם על ידי האיראנים. הפוסטר הזה למעשה שגם כן מופץ בפורומים שונים של הפת"ח מייצג, משקף אמירה פורמלית אמירה רשמית של הנשיא הפלסטיני אבו מאזן שב-25 למאי לפני כמה זה היה שבוע וחצי בערך, שבועיים, משהו כזה, בראיון הטלוויזיה המצרית דימה את האפשרות של פיוס פנים פלסטיני ל... okay. uh, להתממש כאפשרות קלושה. בהתייחסו לסוגיה הזאת בראיון הטלוויזיה המצרית הוא ציין כי הבעיה הפלסטינית כרגע היא בעיה uh, סליחה, הוא ציין כי הבעיה הפלסטינית כרגע היא משולה למטוס חטוף. המטוס החטוף הוא מטוס שנחטף על ידי האיראנים. מכיוון שכך, קבלת ההחלטות בתוך הזירה הפלסטינית בכל מה שקשור לפיוס פנימי היא איננה החלטה עצמאית, אלא נתונה בידי חוטפי המטוס, חוטפי המטוס של הפיוס הפנים פלסטיני שהם למעשה איראן.